בניוקאסל, אלו מכם שלא ראו מה זה ניוקאסל, מה עושה לנו יונה, אז אם אתם שמים לב, היונה הראש שלה מסובב. יש מצבים שיותר, יש מצבים שפחות. זה יונה שקיבלתי מחמיד, הוא קצת קצר יחסית לאבא שלו. מי שראה בווידאו, אבא שלו יש לו קרסטד, יש לו כתר על הראש, אבל זה יונה חזקה מאוד. הבן שלו כבר נותן לי, הבת שלו 3 שעות. היום התפטרתי מהרבה יונים שאני צריך לקבל מגיסי. זה אחד הגזעים הכי חזקים שלי, זה מתהפך שלישיות ועולה. זה הקשן השחור, הבן של הקשן הזה, שנה אני אעיף אותו. זה גם צריך להיות קטנה חזקה. זה הבן של הסורו ונקבה בוק שחורה. זה גוזל שיצא עכשיו מהנס, לא מזמן, זה אח של זה. זה הבן של השירזי עם נקבה סדל כחולה. זה נראה כמו נקבה, לא נראה אם נרצה להראות אותו יותר טוב. יש לו ראש של נקבה, אבל זה כנראה זכר. הוא עכשיו נוצא תשיעית. הוא נותן לי, הוא לא מחמיד, הוא נותן לי 3 שעות. זה גוזל שבתחילת העונה רציתי לוותר עליו, אבל אמרתי נראה מה יהיה איתו. זה הגזע הכי טוב שלי. זה יונה שנותנת לי נוצה חמישית, היא לא יורדת משעתיים, ביום הכי גרוע. זה הסדל הכחול שלי, שלא נגמר. הוא קצוץ בכנפיים. זה הסור מהתקריב, בואו נראה אותך למטה. איפה הלכת? זה עוד יונה שמוציא לי גוללים קצה, ברחו לי. רגע, הנה הפקיסטני בשבילך, צחי. למרות שהוא מעורב, הוא כבר מתחיל להתהפך קצת. זה אחד הפייבוריטים שלי. השני גוזלים השחורים בהתחלה זה שלו. זה הקשן שלי. זה אחד העונים שמוציאים לי עונים טובות ב6-7 שעות. אסור. הנה השירזי. נהפוך לו את הצבע אולי השנה. אח של זה, לא מאותונס, זה הגדול וזה הקטן. נעשה לו את הקריב. חבל הצבע לא נראה פה, יש לו צבע כמו אי אפשר לראות את זה פה. זה הבן של הקשן השחור, הוא מתהפך מטורף. זה היונה שהבאתי מחמיד לפני חודש, 3 שבועות. נראה מה יהיה איתו. זהו, עכשיו צריכים להגיע לי עוד 10 גוזלים מגיסי. זה התעופה שלי השנה. זה מינרלים שאני נותן, זה בלק מינרל. לא שמים הרבה, למה בדרך כלל זה לא נאכל. זה פינק מינרל. וזה עוד כל מיני מינרלים. פה, אם אפשר לראות, זה צהוב. אני נותן אבי פורם, זה עם 7 ויטמינים. זה למי שרוצה לראות איך זה בנוי. זה חתיכה אחת מלמטה, הנה, כמה שאפשר לראות, זה הכל קטן פה. זה יושב, החוט יוצא מפה. החוט כזה של גביסה חזק. יש תקוע פה. הוא הולך פה שלישייה, מתחת יש את המגש, אפשר להוציא אותו ולהחזיר אותו. יש את ההפרדה הגמורה בין יונה ליונה. אפשר לשים אפילו זכרים ונקבות.
ויש להם הפרדה. אפשר לבנות את זה, זה גרושים. קבוצה שביעית.